היי חברים, והיום אני בסרטון עם ברוסטארס. האמת היא שהתקנתי את זה לא מזמן, אז אין לי כל כך הרבה דברים, כאילו אין לי בכלל דברים. יש לי את כל השחקנים האלו, אבל אני ממש טובה. אני אז אפתח את הכל. אז בוא נשחק. טובה, אבל פשוט התקנתי את זה לפני כמה ימים כי זה טלפון חדש. אני אעשה לכם עוד סרטונים כאלו, אבל כאילו עם יותר דמויות. אולי גם אני אשיג את הדמויות החדשות. גם חברה שלי ממש טובה בזה, אז היא יכולה לעזור לי להשיג הרבה דמויות. אוי ואוי, ננסים עוד פעם אחרת. ויש 2 אוקיי, לא משנה. בוא נהרוג את האישה שלה. אתם אומרים אני טובה, מעלה 3. נשארנו עוד טיפה. למה זה לא עושה? זהו, סיימתי. סליחה, נשאר לי כמה אחוזים. אתם רואים, אני ממש טובה. אני עד מעט נעשה גם משימות. עכשיו נעשה בזה, כדורגל. כדורגל אני אשים את כל טוב בכדורגל, כי הוא יורה רחוק והוא יכול להרוג אנשים. כאילו, מה היה? אוקיי. ביי, לקחת את הכדור. אתם רואים הכל טוב. אני אהיה פה קצת. אני אמרתי גול. נכון? ידעתי. אני תמיד צודקת. וואו, בום, הרגתי את קולט. לקחתי את הכדור. יאללה, לקחת את הכדור. אין לי כמעט אחוז, אז זה לא טוב. אל תהרגו אותי עכשיו. נו, אז מי הייתי שם? טוב. רגע. טוב, סליחה על הרעשים ברקע, פשוט עכשיו זה לא יהיה. יש לכם. אז עוד משחק אחד אני האמיתי משיגה את זה. אז נעשה כבר. בוא נעשה יומיים. יאללה, אני טובה בזה. אוי, אני שמה את ניטה. ניטה טובה. באמת ניטה טובה בזה. כי ניטה זה כאילו 2 אנשים. אבל פוקו גם ממש טוב בזה כי הוא יכול לרפא. פוקו טוב. אני אוהבת את פוקו. אוי, נו, אני אוהבת אבל את זה שזה עם העגלות, אתם יודעים? לא תמיד יש את זה. צריך שכל הקבוצה יהיה... אני רוצה את היעלם הזה. לא. אוי לא, מה עשיתי? הוא שמח. טוב, אתם מוכנים? נשים את זה פה. אתם רואים איזה כיף זה?
לא יש 5 וניסחונות. תמות יש לי 6. יאללה, עכשיו קיבלתי את המשימות, נכון? אני משחק אחד. טוב, אתם יודעים מה? אני אעשה פעם איזה משחק. טוב, אני ממש היה לנו מין. אז אני שמה את פוקו, אין לי את פוקו. אני אוהבת את פוקו, כי אני אמרתי לך, אני בטוח. נסיים את המשחק הזה ונציג קצת משהו. אם הייתי עושה את המשחק של הזון, אז הייתי מפיקה את זה. כבר, סתם זה. אוי, נו. אוקיי. הולך טוב יחסית. אוקיי. אוי אוי. אני ארפא קצת את עצמי. לכן. יש לנו 6. לא היה ממציא. לפחות למדתי. אם אני אשיג עוד כמה ימים, נוכל לנצח. הנה, אבל אני יכול. אוי אוי. שלא יהרגו אותי. אוקיי, לא משנה מה, אסור להרוג אותי. אוקיי. זהו. השגתי את זה. וגם השגתי את זה, לא. והשגתי את המשימות, ואין לי שום משימות. או, הנה. יש לי משימות, ויש לי הרבה. וואו. טוב, אז בואו נתחיל לעשות כמה משימות. אוקיי, את זה אני אעשה, את זה. ואני יכולה לעשות את המשימה עם שני נגיד. ונעשה המשימה זאת. אוקיי, אז אני צריכה להרוג, כאילו, אני לא יודעת כמה שחקנים, לא ראיתי. 8 שחקנים? לא יודעת. אז נראה. למה לא זה? אוקיי. אוקיי, בוא נהרוג את פרלי. זה היה בשתי... קולט, אומייגוד, הורגים אותי. אוקיי. זה לא הולך טוב, בערך. לא, בום, רק תזו. אין אני... זה לא. טוב, תתעסקו בה. ואיפה קולט שכל כך רצה לבקש ממני. קולט כבר מת. סתם, מעכשיו אני אומרת, מה אני אומר? לא מת. זה עוד 6,000. אולי זה דמי. הנה, הסתכלתי על משהו, נכון? הופה, תיבה. אוקיי, מחכים קצת. לא הסתכלתי אף אחד. אבל כן, מה שכן הסתכלתי את זה. אתם יודעים למה זה טוב? כי אתם רואים פה את הכוח.
אני לא יכולה להראות לכם, אבל רשום פה כוח. תבדקו איפה, רשום פה. נגיד ליד האלו. ליד זה. ליד זה. ליד. וואי. אוקיי. ליד זה. לא, יש את הנה. זה, נכון? יש את זה. רגע, וואי, אני אספחת. ליד הברק הזה. ליד הברק הזה. זה. אז יש מעליו רשום כוח ורשום פה 5, נגיד לשלי. אז אם אתם עושים את זה, מלא פעמים, כאילו, אם זה מגיע לכם לכוח 7, אז אתם מקבלים כזה רוטין כזה. שרתי איך קוראים לזה. וואי, שהיה לקח לי לעשות את זה. טוב, נעשה כמה משחקים שאני אעשה כבר דברים, כי אין לי כלום, ואני אעשה לכם על הרבה משחקים של זה. אל תשכחו להפעיל סטאב, לייק ופעמון. מצאתי אנשים, אישה ואישה. לקחתי את הדמית. טוב. בורלי. אוי, שלי. במקום שאני אגיד למות, אז אני אומרת, אוי, בול. נו, אוקיי. הכל טוב. זה היה בשנייה, נכון? פעם אחת סיימתי את המשחק, כאילו, סיימתי את נגיד, את המשחק כאילו, בשנייה. גם זה לקח בשנייה, אתם יודעים? שם רק איש אחד. זה היה קל, קלקלולס. שתדעו שאני תמיד מספרת את שלי, כי היא בכוח 5. ושיגיע לי זה, אז אני גם מספר את שלי. אבל אני בדרך לזאתי. אחרי זאתי, אני אשיג את ומה זה? מועדונים. אני רוצה מועדונים. טוב, עוד משחק. אני אוהבת את השחקן הזה, מי שאיתי. כי הוא טוב. למה הוא לא יודע טוב? אולי זה קצת עזרה. הוא לא זז כאילו. פשוט לא זז. אוי. אני רואה שם אנשים. רגע, הוא לא זז. הוא באמת לא זז. אוקיי. נמצא זוג. אתם רואים, ניצחתי מישהו כוח 7, ואני הייתי כוח 6. עכשיו אני כוח 9. שמתי את המשימה, עכשיו יהיה לי הרבה. הנה, אתם רואים? יאללה, איזה המשימה נעשה. אני אוהבת את זה, רגע, שכחתי מה זה. אני אוהבת את זה. זה כיף. זה מה זה כיף.
תסתכלו מה זה. אתה צריך להרוג 10 משתתפים. אבל להרוג זה לא באמת בעייתי, אז זה לא אכפת. זה רק להרוג. עכשיו, לא הבנתם את הפואנטה. יש. אנחנו 3 והם 0. כאילו... אוקיי. פם פלה פלם פם. שלי. אוי, מה נעשית? לא הרגו אותי פעם אחת. כן, פעם אחת. לא הרגו אותי. אוקיי, פעם אחת. טוב, פעם אחת. טוב, אבל יש לי שאלה, תבינים. בעיקרון הכל אני עשיתי. למה לא? עשיתי הכל, לא? כמעט הכל. הנה, אם אני אעשה את האחרון, אני בום. עשיתי את האחרון. בום, עשיתי את האחרון. אני עשיתי את האחרון, תראו. שם. איך אני לא שחקן כוכב? בואו תגידו לי. רגע. 350. אז עוד משחק. לא עוד משחק. כן, עוד משחק. עוד משחק. כי משחק מביא לי 8. ועכשיו השגתי 8 ו8 ועוד 1 זה 9. אז לא. לא. 12 כן. לא שם. אתה מעצבן אותי. אוקיי, זה לא טוב. אוקיי. אוי, לא. אנחנו מנצחים. עוד אחד. יאללה. כולם שלי. אבל אני שלי אחרת. לראות, אני באמצע ושתיים בצד. בום. לא, עוד משחק אחרון. אתם רואים, אני צודקתי. המשחק הכי קטן שהביא לי הכי קצת, זה אני עדיין כאילו, שהביא לי אפילו אחד שהביא לי כאילו גביע אחד, אז אני אנצח, כי כאילו אני אשיג את זה. גרועים שלי בזה, כאילו גם אתם מרגישים שאני גרועים שלי בזה. כל שנייה אוי נו באמת. טוב, אנחנו מנצחים בדוק. זהו, אנחנו מנצחים.
סיכרתי. מה זה? אבל מה זה? זה זה. בא לי זה. זה אומר. אז זה גם יהיה פה. ל800. נכון. זה אומר עוד כאלו. והנה, כתוב פה 800, כתוב פה. זה 1000 כבר. הבנתי. זה אירועים מיוחדים. עכשיו אני אשיג את זה. טוב, זה כבר משעמם. נעשה את קולט. אני אוהבת את קולט. שחקן טוב. אבל שלי אני הכי אוהבת. גם השחקנית של ההתחלה היא תמיד איתי. פה אין כבר רכבת. יש רכבת. עוד עבדי אין. ויש את המחסומים על הרכבת. אוי, לא. אני אפילו לא יכולה לראות מי איתם. כאילו, קשה ללכת. טוב, אני עוברת בין השיחים. ככה. כן. וואי. איך קוראים לו? קולט? לא קולט. קוראים לו קולט למי שאני עכשיו איתו? קולט. נכון קוראים לו קולט. קוראים לו קולט. לא, יש להם 8. חייב לעשות. לא. לא. יורד לשתי גביעים. טוב, אני כאילו שאתה מנסה אותו. אל תשכחו אפילו סטארט לייק פעמה. תקשיבו, תודה על כל הערכה שלכם. ופעם אחת חשבתי שנמחק לי ערוץ כדי טלפון חדש. אז חשבתי שנמחק לי ערוץ, אוקיי? ובסוף סידרתי את זה שהערוץ שלי שלם ובריא. שלם ובריא. אוקיי? אוי, רצינו שדיבור. ותקשיבו, נפלתי. אני חשבתי שכבר מחק לי הערוץ. כאילו זה היה מבהיל. הכי מבהיל. סרטון ברול סטארס. רציתי להגיד את השם. או שאמרתי את השם. אני כבר לא זוכרת. אז סרטון ברול סטארס. נכון, הסרטון הזה היה כיף, תודו. אוי. זה כיף לדבר איתי. טוב. אוקיי. אז אחרי המשחק הזה אני רוצה להגיד לכם משהו. רק זה כדור. ואני אתפס את הכדור. אני רוצה אף אחד לא יפגע גול בספירה לאחור.
אוקיי, אף אחד אל תפריע, חוץ ממנו אל תפריע. יס, ניצחנו. ניצחנו. טוב, אני אעשה לכם עוד סרטונים בראל סטארס אם אתם רוצים. וזהו, אז זה הסרטון שלי בראל סטארס. וזהו, אם נהניתם תעשו סאב לייק ופעמון. ביי, נתראה בסרטון הבא. תשארו לצפות בסרטון.